בתחילת נובמבר, ביום לוט 100 שנה להצהרת בלפור, התקיים ברמת יוחנן אירוע מיוחד של פדרציית עולי דרום אפריקה בישראל. כ-130 אורחים באו להתארח בקיבוצנו, וביניהם נינו של ים סמאץ, ראש ממשלת דרום אפריקה בעבר. ראשית הקשר, בשנת 1934, בתרומה שהקדישה יהדות דרום אפריקה דאז לביסוס יישוב חדש בארץ, ואשר הותנתה בקריאת שמו של היישוב על שמו של ין סמאץ, שהיה ידיד הציונות ומתורכיה המרכזיים של הצהרת בלפור. לא בקלות אישרו חברי הקיבוץ את החלפת השם, ובסוף נתקבלה החלטה ונערך טקס גדול ומרשים בנוכחות כל גדולי האומה ונציגי הממשל הבריטי. לכן, לאחר קבלת התרומה, נקרא תנופה משמעותית בבניינו הפיזי של המשק. בשנים שלאחר מכן נשמר הקשר עם הנהגת הקהילה היהודית ציונית מדרום אפריקה, ואף נתקבלו תרומות נוספות לטובת בניית בית ספר גושי בתרבות ועוד. מעת לעת הגיעו נציגי ההנהגה הציונית מדרום אפריקה לביקור בקיבוץ, הנושא את שם מנהיגם הנערץ, ונתקבלו בחום. את אורחינו בשנה זו קיבלו מספר חברים שהתפנו ממקום עבודתם ושימשו כמדריכים דוברי אנגלית. האורחים סיירו בחצר הקיבוץ, ראו את המבנים ההיסטוריים שנבנו בכספים שקהילתם תרמה, והתוודאו לקיבוץ רמת יוחנן של שנת 2017. בין המדריכים, אודי פלד, שחר שטייף, עידו שלם, מייקה יופה, רבקה בן חורין, מירי פיינשטיין וליאור גולן. And the mothers and fathers of course were not allowed to come to visit us during the day, only the מטפלת. המפגש הסתיים באודיטוריום של מועדון דורות, בו הוקרנו סרטונים על הקיבוץ ונישאו מילים חמות של פיליפ ויירס, נינו של ין סמאץ.